טוב, אז אחרי שצללתי למים הקפואים והאפלים של האוקיינוס, הבנתי כמה דברים. א', אין לי מושג לאן ללכת. ב', מי מלח מסריחים. וג', אני לא אמור להיות על הכוכב הזה כרגע, אבל הנה אני כאן. ולמה? כי ירית בי. I know. ירית בי! Alright, I heard you the first time, you don't have to pile it on, good grief. קרלי, אני רטוב, על הראש שלי יש דג, ואני לא אוכל לעשות את כל זה לבד אם זה לא ברור. Alright, get in the truck. באמת? אתה תעזור לי? I guess it is a little bit my fault that all this is happening to you. לא טיפה, לגמרי. זו לגמרי אשמתך. Entirely my fault. Are you coming? כן. טיול דרכים, וואו! What am I doing?